זה היה די מזמן, לפני המון זמן, ואז אני זוכר שנתתי את הדרשה, הזמן, אומר לי, מה זה כל הדרשה הזאת עם הזה? תגיד תודה רבה, תגיד שלום שלום וזה. עכשיו, אני חושב, עכשיו אם אני אגיד רק תודה רבה, ייקח לי המון המון זמן, כי באמת יש לי המון המון מה להגיד לאריאלה, שבאמת אין לתאר, אני יודע שכולכם פה אוהבים אותי, אבל אני יודע שכולכם אוהבים את אריאלה אפילו יותר. באמת אישה מאוד מאוד מיוחדת, ברוך השם שזכיתי, זכינו אנחנו כמשפחה בה וזכינו בהורים שלה וכל האחותה וזק וכל המשפחה, אנחנו מאוד מאוד מעריכים את כל מה שהם עושים בשבילנו. הייתי בחדר לידה, זה דבר מהמם, מדהים, נס, לראות נס של הקדוש ברוך הוא, לראות את אריאלה כמה אישה שהיא רוצה לתת ולהעניק. בהקשר הזה אני אדבר על... אתמול עשינו קידוש לבנה. במנהג של עם ישראל לעשות קידוש לבנה במוצאי תשעה באב. אז כתוב, ויעש השם את שתי המאורות הגדולים. ואחרי זה כתוב המאור הגדול והמאור הקטן. שתי המאורות הגדולים כאילו השמש והירח. אז יש על זה הרבה פירושים. מי שרוצה לקרוא פירוש אמיתי, עמוק ומאוד מעניין, חמי היקר כתב על זה בספר שלו, מוזמנים לקרוא על זה, יש בעריכות הוא כתב על הנושא הזה, אבל אחד מהפירושים שאני שמעתי זה שגדול וקטן בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל זה, זה עניין של מי זה השמש למשל, למה היא גדולה? כי היא נותנת, היא מעניקה, היא נותנת אור, היא נותנת מעצמה בעצם, מהירה לעולם. והירח הוא מקבל, הוא לא, אין לו למעשה את דרגת הנתינה ולכן הוא נקרא קטן. גם איתן שלנו הקטן, הוא עכשיו קטן, הוא עדיין לא נותן, עכשיו מטפלים בו ומחתלים אותו ודואגים לכל מה שהוא צריך. ובעזרת השם, כמו שאומרים בברית, אומרים בברית זה הקטן, גדול יהיה. היום שהוא קטן, אבל בעזרת השם הוא יגדל, ויגדל לא רק בצורה פיזית, אלא בצורה רוחנית, ולא רק זה, אלא הוא ייתן, הגדלות האמיתית, אומרים על השם שהוא גדול ורב חסד. זאת אומרת, הגדלות האמיתית של הבן אדם זה הנתינה, זה בעצם זה שהוא עושה חסד עם הסביבה שלו, שהוא מאיר, שהוא משפיע, שהוא מוסיף טוב לכולם. ואנחנו מברכים אותו באמת שזה הקטן, גדול יהיה, ואני סמוך ובטוח שהוא יהיה גדול, כי אני רואה את מה שאריאלה עושה, מה שהמשפחה שלה עושה ומה שאתם עושים בשבילנו. אז הוא יש לו את השורשים הטובים, ובעזרת השם הוא גם ייתן יאיר לסביבה שלו. מבחינת השם, לא יודע אם אתם יודעים, הפירוש של איתן, זה כתוב גם על האבות. האבות הקדושים הם יקראו האיתנים. אברהם, יצחק ויעקב הם האיתנים, איתן זה משהו שמחזיק, משהו שעומד חזק, זה משהו שהוא יסוד, השלושה דברים העולם עומד, אז איתני העולם, היסודות המוצקים של העולם הם האבות הקדושים, זה המסורת שלנו מהדורות הקודמים. אנחנו מאוד התלבטנו על השם, מאוד מאוד התלבטנו לגבי השם, רצינו מאוד אני ואריאלה לשמח גם את ההורים היקרים ולקרוא על שם יצחק צבי, הסבא זיכרונו לברכה, ששמענו עליו דברים מאוד מדהימים, חסד שהוא היה עושה, הוא היה מגיע, אולי אחרי זה אריאלה תדבר, היה מגיע לבתי חולים וניצול שואה שהגיע לקנדה, ושם הוא היה הולך לבתי חולים ומשמח אנשים ומנגן בשבילהם ועושה המון המון חסד, והקים ברוך השם משפחה לתפארת וגידל אותם. אז חשבנו ככה משהו של מסורת, משהו של יצחק אבינו כמובן, שהוא מהאבות הקדושים, שבאמת זה הבסיס. מצד שני רצינו משהו ישראלי, משהו חדש, משהו שהוא ככה
שם של טייס, שם של לוחם בצהל, ולבטנו ושארנו, ושם שאהבנו באמת זה איתן, שזה חוזקה ועוז, וזה משהו שמתאים לצבא הגנה לישראל, זה משהו שככה החבר'ה בארץ יאהבו, ויהיה צבא אמיתי, וזה באמת משהו שאריאלה עשתה, זה סוג של מעבר, להיות גם צברית וגם משהו מהמסורת, מהעבר. אז החלטנו שנשלב את שניהם. על יצחק אין מה לדבר, יצחק אבינו, ידוע שיצחק אבינו הוא באמת סמל של ארץ ישראל, מכל האבות זה יצחק אבינו. למה? כי יצחק אף פעם לא יצא מארץ ישראל. הוא תמיד היה בארץ, הוא תמיד... ועוד מעלה מהמעלות שיש ליצחק אבינו, זה שמעתי שאריאלה לימדה אותי את זה, היא אומרת שאברהם אבינו, היו לו שתי בנים, אחד מהם ככה... לא הכי טוב, לא הכי בדרך, גירש אותו. עם יעקב היה לו כל מיני בעיות עם הילדים, היה לו סכסוך עם לוי ושמעון, אז הוא ערור הפעם כי אז, והיה שם איזשהו נתק. אבל יצחק אבינו היה לו בן שהוא הכי קשה, בן שהוא עשיו הרשע, שאנחנו קוראים לו עד היום עשיו הרשע. ועם כל זה יצחק בגבורה, הוא לא ויתר על הילד הזה, הוא לא גירש אותו מהבית, הוא תמיד, עשיו גר עם יצחק כל השנים וכל הזמן, והוא אפילו רצה לברך אותו, הוא רצה לברך אותו כדי לשמור עליו, כדי לקרב אותו אליו, תמיד היה מתוך יחס של קירוב, והוא הבין את החוזקה ואת העוז של המשפחתיות והחשיבות של הילדים. ולדעת שבסופו של דבר הדברים מסתדרים ואנחנו מקווים, ובאמת בגלל זה יצחק זה סמל של הגאולה, הוא זה שמביא את הגאולה, ואנחנו מקווים שחודש הזה, חודש של הגאולה, החודש של מנחם אב, שיתהפך עלינו לששון ולשמחה. אמן. איתן שלנו, איתן יצחק שלנו, הוא יהיה איתן, הוא יעמוד איתן על דעותיו, על הדרך של הסבא והסבתות העיקריים. הוא יצחק הגאולה. ויצחק בסוף באמת, יצחק, בסוף יצחק עם הגאולה, עם המשיח, ובעזרת השם נשמח כולנו ביחד ונצחק כולנו ביחד. תודה רבה לכולכם, כולכם שבאתם, מלא אנשים, גם לאלה שבזום. תודה לכל מי שהשקיע, תודה רבה רבה לכל מה שעשיתם בשבילנו. אתם אנשים מקסימים, אנחנו מאוד מאוד שמחים. נקודה, עכשיו אנחנו ממש משפחה, משפחה בדם מה שנקרא, יש לנו נכד משותף, יש לנו, הנכס הזה הוא הנכד החמישי בשתי המשפחות, במשפחה שלנו משפחת סימני זה הנכד החמישי, יש לנו את דניאל, אילי, אדם ועוז, והחמישי זה את הנצחק, וגם אצל רינה וזר, יש לנו ברוך השם ארבעה ילדים, ועכשיו התינוק החמישי בן החמישי, אז חמסה חמסה, ואנחנו בספר דברים שזה החומש החמישי, ובעזרת השם אנחנו נחגוג ביחד, בשמחות, אנחנו מצפים לראות אתכם בלייב ולא בזום, ומקווים שהבנתם את רומא שאמרתי. תודה רבה לכולם, ושניפגש בשמחות. אמן.